ערב טוב לכולם, כנסי, והסרטון שלנו הפעם עוסק באיך מקשרים ומחברים את ערוץ היוטיוב שלנו לחשבון האדסנס שלנו. כמו שאמרתי בסרטון קודם, שני החשבונות חייבים להיות מקושרים, אחרת אתם לא תקבלו תשלום עבור הסרטונים שלכם. החלטתי לעשות את הסרטון הזה כי פשוט בזמן האחרון המון אנשים שואלים אותי איך עושים את זה. וגם היום בבוקר יאיר ערד שאל אותי איך עושים את זה, והחלטתי להכין את הסרטון גם עבורו וגם לטובת כולם. אז קודם כל אנחנו מסתכלים כרגע על הכתובת של גוגל אדסנס. כאן אתם עושים את ההרשמה לגוגל אדסנס בכתובת הזו. לאחר שעשיתם את ההרשמה אתם אמורים לקבל איזשהו מספר או איזשהו קוד, ומכאן עוברים למעשה לערוץ שלכם ביוטיוב. עוד דבר שמאוד חשוב להדגיש, אתם צריכים לראות את ה... כשאתם בערוץ היוטיוב שלכם אתם אמורים לראות, אתם אמורים להיות כבר בפנים, זאת אומרת אתם אמורים לראות כאן את ה... את השם שלכם, את שם הערוץ, כי רק אז יהיה אפשר להיכנס להגדרות ולעשות את השיוך של החשבונות. מה עוד שרציתי להדגיש, שימו לב, הווינדוס כאן, הערוץ כרגע של היוטיוב הוא בעברית, כי ביקשו ממני להדגים את זה כשהממשק הוא בעברית, אז אנחנו כרגע בעברית. יכול להיות שבסרטון הקודם שעשיתי הדרכה על זה, זה היה באנגלית, אז הפעם זה בעברית. אז כמו שאמרתי, אנחנו מזהים שזה שם הערוץ שלנו, אנחנו לוחצים על הריבוע הזה של הערוץ, ונכנסים להגדרות יוטיוב. זה מאוד קצר, כל הדרכה הזו היא מאוד קצרה. לוחצים על הגדרות יוטיוב, ומכאן אנחנו גוללים קצת למטה, יש לנו פה את הלינק הזה, צפה בתוכנות, בתכונות, סליחה, נוספות. אנחנו לוחצים על הלינק הזה וכאן אנחנו לוחצים על מונטיזציה. לאחר מכן אנחנו אמורים ללחוץ על הלינק הזה, קריאה או שינוי של שיוך אדסנס. אני לא אלחץ על הלינק הזה כיוון שיש שם את הפרטים האישיים של חשבון הגוגל אדסנס שלי, אני לא מעוניין לחשוף אותם, אבל כעיקרון זה מכאן. לוחצים על הלינק הזה, נכנסים, אתם מתבקשים להכניס איזשהו קוד שקיבלתי, שאתם מקבלים מאדסנס, או מספר, וזהו. מאוד פשוט, מאוד קצר, זה התהליך. אגב, לחיצה על הלינק הזה, הגדרות אדסנס, פשוט ייקח אתכם לתוך החשבון שלכם באדסנס. ומראה לכם, זה מראה לכם שם את מצב החשבון, וכולי. עוד דבר שאפשר לבדוק, ליתר ביטחון, ללחוץ על תכונות ולוודא, מאוד חשוב לוודא שכאן מונטיזציה מסומן בירוק. זה אומר שזה תקין ואתם מקבלים תשלום עבור הצפיות בסרטונים שלכם מאדסנס. זהו, זה סוף המדריך. אני מודה לכם שצפיתם. אתם מוזמנים לעשות לייק בתחתית הסרטון ולהירשם כמובן לערוץ שלי, ועד לסרטון הבא, תודה רבה.